אהלן, מה קורה חברים? אני רוצה לשתף אתכם קודם כל במשהו, תבינו על מה אני בעצם מדבר. זה נקרא חוכמת הלכתחילה. כשאני הייתי סטודנט ואשתי הייתה סטודנטית ואני הבנתי טוב בכלכלה, גם קראתי ספרים שזה מה שהביא אותי לשם וידעתי את הדברים, היה לי קצת חסכונות שהיו מושקעים בכל מיני מקומות והסברתי לאשתי, תקשיבי, אם אנחנו קונים עכשיו מוצרים, אז בואי נפרוס אותם בתשלומים. למה? אם אני אשלם את הכסף שלי עכשיו, אז חבל, כי הוא צובר תשואה, איזה 5, 7, 10% תשואה, חבל שאני אשתמש בכסף הזה. אז בואי את המקרר, את המכונת כביסה, את הארונות, את הכל נפרוס לתשלומים. ככה אנחנו בעצם בינתיים נרוויח כסף על מה שיש לנו שם. הוא ימשיך לצבור תשואה, ולאט לאט אנחנו נשלם כל חודש. אבל איפה נפלנו? עם כל החישובים וכל העניינים, איבדנו שליטה. כי פתאום אתה חי על דברים היום שלפני חצי שנה קנית אותם, אז התקציב שלך במקום שיהיה 10,000 שקל בחודש, הוא 7,000 שקל בחודש, או 6, כן? והדבר הזה זה מטורף וזה משוגע. אז חשבתי אז שאני גאון, ואולי היום באמת אפשר, אנשים יכולים לעשות איזשהו תכנון כזה, אבל אם הוא מבוקר ומאוד חכם, וכאילו בגדול אני ממליץ לא לעשות את זה בכלל. לחלק לתשלומים ולקחת הלוואות, לא. אל תעשו את זה, בכלל. אם יש לכם מקרה מיוחד, אתם יכולים להתקשר אליי, תבררו עם מישהו שמבין, אל תעשו את זה בכלל, גם כי מאבדים את השליטה. גם כי יש אפקט פסיכולוגי מאוד משמעותי, שכשאנחנו קונים דבר, אנחנו מרגישים את הכאב ששילמנו את הכסף עליו. כשאתה קונה אותו בתשלומים, גם עם אשראי, אבל עוד יותר בתשלומים, ואתה לא מרגיש את הכאב, אז אתה לא מרגיש את הכאב, אז אתה קונה הכל בכיף. למחרת אתה יכול לקנות עוד משהו, כי אתה משלם רק 500 שקל בחודש, במקום 5,000 שקל, כן? ואתה צובר וצובר, וקיצור, זה מכניס אותנו לאיזשהו מקום בעייתי. אז במיוחד יש אנשים שהם בסופר עושים תשלומים. בסופר אני לא מבין למה לעשות תשלומים. אתה הרי קונה גם שבוע הבא קנייה. אז אין בזה שום היגיון. לעשות תשלומים אפשר, דוגמה, אתם מבטחים את הרכב. בסדר. הרכב הוא גם החודש הזה משרת אתכם, גם חודש הבא וגם חודש אחריו. אז תפרסו את זה ל-12 תשלומים, מדהים. דברים גדולים בסדר, אבל צריך לאבד, להיזהר, לא לאבד את השליטה. כשאנחנו מוצאים על הוצאות כמו סופר או דברים כאלה שוטפים, בגדים כאלה, ואנחנו קונים אותם בתשלומים, מבחינתי, אני לא רוצה כאילו להיות קיצוני, אבל נגיד את זה כדי שזה יעיר את האנשים, זה לגנוב, זה גניבה. אם היום אני קונה דברים שאני צריך אותם היום, שהיום יש לי כאילו את החשק הגדול לקנות אותם, אבל בעוד, אגב, אחרי חודש וחצי, משהו כזה, מחקרים אומרים שדברים חומריים, הם כבר מאבדים את הערך. כאילו, תביא רכב הכי יפה בעולם, אחרי חודש וחצי אתה כבר כאילו, כמה אתה יכול להתלהב ממשהו חומרי? זה עובר לנו, אנחנו מתרגלים, אנחנו רוצים את הדבר הבא. אז לקנות משהו עם חשק, ולשלם עליו עכשיו שנה קדימה. זאת אומרת שבעוד שנה, במקום שיהיה לי 10,000 שקל פנויים נגיד, אז יש לי 7,000 שקל פנויים, או, אתם יודעים מה, 9,000 שקל פנויים, אז גנבתי מעצמי היום. לפני שנה, כששילמתי בתשלומים, גנבתי מעצמי היום את היכולת להתחלקל במה שמגיע לי. מפסיקים עם תשלומים, הלוואות. הלוואות לא לוקחים. לא לוקחים הלוואות. הלוואה לוקחים רק אם זה לצורך נכס. רק אם זה לצורך השקעה. כמו שדיברנו ביחס רזרבה, הלוואה אנחנו לא לוקחים בשביל לקנות רכב, אנחנו לא לוקחים אותה, יש מקרים חריגים על רכב, אבל גם לא לוקחים הלוואה בשביל לקנות רכב, לא לוקחים הלוואה בשביל לטוס לחו"ל, לא לוקחים הלוואה בשביל דברים כאלה. חו"ל, רכב, דברים כאלה, אנחנו צריכים להכין את הכסף מראש, להשקיע אותו מראש, אוקיי? בהמשך אני אראה לכם איך אנחנו הופכים הלוואות לנכסים, אבל לפני שאפשר להפוך הלוואות לנכסים צריך להתרחק לגמרי מכל ההלוואות ומכל התשלומים, אז תפסיקו עם זה עכשיו, להתראות.